יעקביטו, תכף נכנס החג, מתי אתה חוזר מברלין? ציונה, בעוד כמה דקות תהיה איתך. אני עורך סקר מרקטן. ביטה? Wie viel diese großen Baden-Schokoladen? 12 Euro, das Kukuriko, 12! Lass mich schicken! Glas Tomaten, Is Schweinsteiger. 5 Euro! ציונה, ich bin שקלופן. פה המחירים הרבה יותר יקרים. יעקב, כבר שנה שהמועצה לצרכנות אומרת שביור סל הקניות הוא הסול ביותר. בשביל זה טסת עד ברלין? זה וקצת להתרחק ממך. סי ist שובל! יעקב, אנחנו כבר בדקנו. בסל הקניות הממוצע, רשת יו יותר זולה אפילו מברלין. הפסח הזה הצטרפו למעל 1,000,000 לקוחות מדי חודש שכבר נהנים מסל הקניות הממוצע הזול ביותר על פי המועצה הישראלית לצרכנות. יו, הכוח עובר לידיים שלכם.